אשר תקריבו לאדוני, כבשים בני שנה אתם מביאים, שניים ליום, חולה תמיד. כל חברי המשלחת עומדים אל מול הר העשר האיום והנורא הזה, ובאינסטינקט ראשוני עצב, דיכאון וייאוש גדול שוטפים אותנו. לא, דו לכם כי לא פה זה נגמר. אנחנו עם ישראל לא עברנו את כל הגלויות, המשברים, הכאבים הללו, וכך שבסופו של דבר יישאר איתנו אפר. אביתר בנאי בשירו "תמיד לפני הגשם" כותב: תמיד לפני הגשם יש עננים שחורים. כלומר, אותם עננים שחורים, אותם כאבים, אותו הר האפר לא מסתיים בזה שנותר כמו שהוא, אלא מתוכו, מתוך החושך הניתני, מתוך הכאב העצום הזה, אור ופלא אדירים מתגלים. גשם, מים, חיים, מקדש מלך, עיר מלוכה, קומי, צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הערכה, הוא יחמול עלי חמלה, התנערי, מאפר, מאפר, קומי, לפשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בתלחמי, קורבן נפשי גאלה. כך הדברים שאבי כתב לאחר המסע, שבניי מבטאים את זכותנו ותפקידנו בתוך גאולת עם ישראל. סבא שלי נדע שהמשפחה שלנו לא תחזור יותר לפולין, ולפני, אחרי שהוא נפטר, אז סבתא רבתא שלי הטילה לאבא שלי לנסוע למשלחת של בנים המדהים. אין ספק במשך השנים קראתי, שמעתי ולמדתי לא מעט על השואה. אולם החוויה האישית שחוויתי כאשר מצאתי את עצמי דורך במור רגליי בבית הקברות הגדול ביותר של היהודים בפולין, עולה לאין ערוך על כל מה שלמדתי על השואה עד היום. סבא נפטר לפני כשנתיים, ולא זכה לראות את נכדו צועד במדי צה"ל במסגרת משלחת צבאית רשמית. אולם אני מאמין שממרום הוא מביט בי וביתר נכדיו, ואני מקווה שהוא גאה בנו. תפקידנו בני הדור השלישי, ברובנו מגדלים כבר את הדור הרביעי, להמשיך ולשמור על הלפיד הבוער של העם היהודי, מדינת היהודים, ולפעול כדי לממש את הבטחתנו לכולנו של עולם לא עוד. אל מול העצמות הללו, שאפילו לא ראויות להיקרא עצמות, שנראה שכבר כלום לא יקום מכאן, עומדים אנחנו, מחזור י"ח של ישיבת בני עקיבא גבעת שמואל, ורוצים לספר לכם שניצחנו, שעמנו עוד חי. אנו באים אליכם מארץ ישראל, שאליה גם בעזרת השם נשוב בקרוב. שם יש לנו בית, שם יש לנו מדינה וצבא, לשם נוהרים יהודים רבים מכל רחבי העולם. שם נמצא מוקד התורה בעולם. הכל שם ואתם פה. אך האמת שגם אתם שם, אתם שם איתנו. כי אתכם לא נשכח ומכוחכם וגבורתכם אנו למדים. ובשבילכם אנו ממשיכים את השליחות הזאת של המשכת העם היהודי. מתוך כך שאנו זוכרים אתכם, אנו מתמיינים ליחידות שונות בכוונה לשירות משמעותי בצבא. אנו הולכים לישיבות ומכינות ושם ממשיכים את לימוד התורה שלכם, למענכם ולמען עמנו. ובמותם ציוו לנו את החיים. כאן, במשרפות של מיידנק, במקום הזה, אל מול הר האפר האיום והנורא, רצינו לחשוף בפניכם בקבוק. בקבוק אחד, והוא מלא באפר ארץ ישראל. אין ספק בליבנו שהייתם רוצים, רוצים מאוד לעמוד, להתייצב ולחיות, או לפחות להתאמן באפר אדמת ארץ ישראל. אך במקום זאת, במקום להתאמן באפר, נרמתם לערימה גדולה וכואבת של אפר. בעומדנו כאן ומולכם, ביודענו כי לא זכיתם להגיע לאפר ארץ ישראל, וצריך לדעת שיש הבדל
בין אפר לאפר. האפר הוא הסוף. מתוך האפר לא יכול לצמוח שום דבר. האפר הוא מה שנשאר אחרי. האפר הוא מת. לעומת זאת, אפר האדמה הוא נקודת ההתחלה. באפר יש כוחות אדירים של דשנות, של זרימת חיים, של צמיחה ודינמיות. אפר האדמה הוא הכוח של החיים. אנחנו רוצים כאן, במעמד הזה, להתייצב מולכם, לעצום את העיניים, לנשום עמוק. ובידי הצורה לומר לכם את הדבר הבא. אנו ילדי אפר הארץ, אנשי אדמת ארץ ישראל, רוצים שתדעו שאתם אומנם נשארים כאן, אבל אנחנו ממשיכים. אנו מקבלים על עצמנו להמשיך את כל מה שאליו כל כך רציתם, אבל לא יכלתם להגיע. לתרום ככל יכולתנו למהלך תקומת מדינת ישראל, להתחבר לאמונה הגדולה, לאהבת התורה ויראת השמיים. להתחבר לחיים היהודים על אדמת ארץ ישראל. ואנוכי אפר אפר, אומר אברהם אבינו. ואנו כולם אפר ואפר. אפר, אפר של התגלות. ואפר, צמיחה של הגאולה. אנחנו כאן ואנחנו חיים, ואנחנו חוזרים בעזרת השם להמשיך לחיות בארץ ישראל. נכנסים למקום מוות וצרה, מחנה עדיין כנורא. איזה מין ריגוד ושמחה זה. אבל דווקא ברגעים הללו, אנו מבינים שאנו נדרשים לריבוי מיוחד של שמחה. לא ריבוי כמותי, אלא ריבוי איכותי. אל מול הר האפר של בני עמנו, אנו נדרשים לברר לעצמנו מה משמח אותנו, מה באמת מצליח לתת שמחה בחיים שלנו, בחיים של עמנו. האם איכות בשמחה שלנו ראויה לזכרה של ניצולי השואה, של נרצחי השואה? כניסתנו אל חודש אדר, אל מול יום השריפות, אנחנו מתחייבים לבטא שום גבול לגישה הזאת. אנחנו רואים את זה בכל ה... כמה שלא נדבר על זה, ועכשיו הכי ממחיש את זה. אנחנו פה במיידנק, מקום שאי אפשר לתאר את כל מה שקרה פה, ואנחנו רואים פה שלב אחרי שלב, רק שהם הרגו, הם היו צריכים גם לשרוף, רואים את זה פה. ואני חושב שהפגישה של זה עם ראש חודש אדר, זה בדיוק עם ישראל, זה בדיוק אנחנו. הכוונה, זה בדיוק השילוב, השמחה הזאת, והעצב הנוראי הזה שבכלל אי אפשר לתאר אותו ולהכיל אותו במילים. אבל מה שאנחנו צריכים לחיות זה והחי ייתן אל ליבו. דווקא מתוך השבר הזה, עכשיו אנחנו פה בראש חודש אדר, זה בדיוק ממחיש את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. במקום הזה אנחנו צריכים לקום, במקום הזה אנחנו צריכים לשמוח, לא מתוך לשכוח אותם, לא מתוך להגיד זה לא היה, אנחנו עכשיו יש לנו חיים אחרים, דווקא מתוך העבר הקשה שלנו, מתוך זה שבאים ועומדים עלינו לחלותינו פעם אחר פעם, וגם בפורים עומדו עלינו לחלותינו, וגם בפסח, במצרים, לא חסר, עם ישראל רוצים להרוג, אבל אותנו לא יהרגו. בראש חודש אדר אנחנו שמחים על זה, ואנחנו מרגישים את הניצחון הזה, את זה שיצאנו מפרס אז, וזה שיצאנו מפולין אז, ועוד אין ספור דוגמאות שניסו להשמיד אותנו, ואנחנו ניצחנו. אני רוצה לסיים בזה שביחד כולנו נצעק ונאמר פורים שמח! פורים שמח! שווה הכל לראות את הפנים שלו מתעגלות בתדמה חלשה דעתו כן, מנוחה נכונה כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לשמותיהם של מיליונים מישראל אנשים ונשים, ילדים וילדות שנערכו ונשחטו ונשרפו ונחנקו ונקברו חיים בארצות אשר נגעה בהן יד הצורר הגרמני וצרורה